יום שמיני של חנוכה. אנחנו קוראים זאת חנוכת המזבח, אבל לפי העם זה קרוי זאת חנוכה. בני סוסטור שם לב לנקודה הזאת, שמה שבני אדם משתמשים במילה הזאת, זאת חנוכה, כאילו זה עיקר החנוכה. ואכן, 8 ימים של חנוכה מרים על העניין הסימון של הסמל של מעל הטבע. כמו שהמר"ן מסביר תמיד, שמספר 8 זה מעל הטבע. 7 זה קדושת החומר. חומר יש לו 6 צדדים, מעלה, מטה ו4 צדדים. נוסף לכך, יש קדושה, כמו שבת, אחרי 6 הימים. ומעל הטבע יש 8. זאת אומרת, חנוכה בא ללמד אותנו, היום השמיני, שזה בא ללמד אותנו את העניין הזה של 8, שבא להגיד לנו, ולכן בני בינה ימי 8 קבעו שיעור הנחמים, אף על פי שהנס היה רק 7 ימים, בכל זאת העניין הזה הוא בא בגלל שהעניין הזה של ללמד אותנו את העניין הזה שהכל היה נס גדול מעבר לטבע. ולכן אנחנו גם בעיקר מדגישים את הנרות, שזה כמו שמר"ן אומר, נס השם נעשה כדי להדגיש לנו שגם המלחמות היו נסים ולא איזשהו דבר טבעי להגיד את זה. אני רוצה רק להוסיף עוד דבר, את הרמב"ן. בפרשת בעלותך, את הנרות, יש פיצוי לאהרון הכהן שהצטער על כך שאין לו חלק בחנוכת הנשיאים. מסביר הרמב"ן כך. עניין ההגדה הזו, זה אנחנו קראנו היום בבוקר, בשמיני של חנוכה, את הנושא הזה. גם יש עוד עניין שאנחנו נצטרך להזכיר, קראנו גם את מנשה. כמו שמנשדים השמיני ובני סוספר, כמה זה אומר שבית המקדש השלישי שיבנה זה יהיה בחודשו של מנשה בחשוון, רבי חנוכת המזבח שלו. לכן המילה משיח מדליקים 8 ימי חנוכה, כי 8 מסמל גם את העניין הזה מעבר לטבע וגם את אחרית הימים. לכן כמו שכתוב שהתינור של עתיד לבוא של 8 ימים. עכשיו אני רוצה רק להסביר מאיפה זה בא כל העניין של חנוכה. אומר הרמב"ן, עניין ההגדה הזו, ככה כתוב, מסביר את מה שרש"י מביא את המדרש. למה נפתחה פרשת המנורה לפרשת הנשיאים? לפי שכשראה אהרון את חנוכת הנשיאים חלשה על דעתו, ושלא היה ימיהם בחנוכה, לא הוא ולא שבטו. אמר הקדוש ברוך הוא, ראיך שלך גדול משלהם, שאתה מדליק ומטיל את הנרות. זה רש"י מביא את המדרש. כותב הרמב"ן על כך, הוא עניין ההגדה הזו לדרוש רמז מן התורה, מן הפרשה הזו, לחנוכה של נרות, שהייתה בית שני על ידי אהרון בניו. רוצה לומר, כי הם חשמוני ובניו. ובלשון הזה מצאתי בגלל סתרים, הרבי ניסים שהזכיר ההגדה הזו. דבר על אהרון, ואמרת אליו, יש חנוכה אחרת שיש בה דלקת הנרות ואני עושה בה לישראל על ידי בניך ניסים ותשועה, וחנוכה שקרויה על שמה וחנוכת בני חשמונאי. לפיכך הסמיך פרשה זו לפרשת חנוכת המזבח. עד כאן לשונו. וראיתי אותי אליו בני נלחם את השעה ואמר לקדוש ברוך הוא למשה, לך אמור לאהרון, אל תתיירא, לגדולה מזאת אתה מוכן לקורבנות כל מה שבית המקדש קיים הם נוהגים. אבל הנרות לא עלה ממנו בני המנורה, וכל הברכות שנתתי לך לברך את בני העיניים תלוי ועולה. והנה דבר ידוע, שכשהם את המקדש קיים בקורבנות ותלוי לפני חורבנו, אבל נרות תלות. אבל לא רמזור, אלא לנרות של חנוכת חשמונאי שנגד הבטחה החורבן בגלותינו. אז כשקראנו היום פרשת בעלותך, למדנו גם באיזה כוח הגענו לחנוכה, כוח שאיפתו של אהרון לשלמות רוחנית, להשיג, אף על פי שכרמת כבר מאיר, היה לו הרבה קורבנות קודם, אבל אם ישנה שלמות מסוימת שהוא יכול להשיג אותה ולא השיג אותה, הוא יצטער על כך. השאיפה הזאת הרוחנית הביאה אותנו לעניין הזה שהצאצאיו זכו לקדש שם שמיים ולהחזיר תורה לישראל, נגד השלטון היווני שרצה לעקור את התורה מישראל. היום, יום ג' טבת, לא כל שנה ג' טבת זה זאת חנוכה. כשחודש כסלו חסר זה מעט חודשים קיימים. אבל כך היה בזמן שמורי ורבי יוחנן שמואל נפטר,
גם היה טבעת, הרכב הקושב השתובעת רכב אחד, וזה באמת פטירתו היה ביחודות חנוכה. אבל היתו היה בכמעט טבעת ביחודות חנוכה. אני חושב שפה יש איזה משהו השגחי, ללמוד משהו לדעת. כבר דיברנו לא פעם, שחנוכה זה כמו שבני סוסו ואחרים ציינו, כתוב בשנה אחרת, כמו בסוף מי מטובים בעלי ודאי, למה שנה אחרת? למה לא מיידית? אומר בני סחר, רק כשראו שעות חנוכה מהירים לנצח, קבעו את זה לדבר. זה לא עניין רק זיכרון למה שהיה פעם, אלא זה דבר שבא ללמד אותנו לדורות. ושני דברים קרו בתקופה האחרונה שראוי מאוד לציין את זה כמו חנוכה. יחס מקורץ אומר שכשמדליקים נרות חנוכה, מאיר אור שבעת הימים, כמו שחז"ל אומרים, שהקדוש ברוך הוא גנז את האור הזה בתורה, כי הוא ראה שזה יש רשעים בעולם ולא נאה שהשתמשו באור הזה של שבעת הימים, שאדם יכול לראות בו מקצוע עולם הצפו. ובגנז אותו, ובגנז אותו בתורה. ובדקת נרות חנוכה זה מהם החדש, ויש עוד עושים לאמר, 36 נרות יש, וגם זה רק בגלל ששמונה ימים אנחנו מדליקים, ואם מדליקים, חושב אם כן, כי בלי הנס, אבל היו פחות נרות, פחות שמונה נרות. ולכן, יש לנו 36 נרות במשך שמונת ימי חנוכה, כנגד 36 שמוספת אותו בעבדי. זאת אומרת, זכות התורה שבעל פה, שלמדנו גם בגלות, העיר אותנו, וזה גם כן חנוכה מסמל את האור של התורה שהעיר לנו בתקופת החושך של עולם. אז שני דברים הייתי רוצה לציין. אחד, זה מה שדיברנו הרבה פעמים, שנרות קטנים צריכים להדליק דווקא. למה? אם רוצים להעיר לעולם, כשאנחנו מדליקים פתחי הבתים, זה הרי בשביל כולם. כמו שהתעוררות שהוא אומר, לדעת אם קדשתי לימים רבים, לא רק בשבילנו. כמו שהיום יש כאלה שמדליקים בכיכרות הבתים, בכיכרות הערים הגדולות של העולם, מקום שאפשר, בארצות המערב. אני עצמי הוזמנתי להדליק בבודפסט מול הפרלמנט שם. יוזמה של יהודי אחד מהונגריה שעשה את זה. הוא מבקש ממני שנתן כרטיס טיסה לעבור לשם, לא יודעת את הנרות האלה. למה לא להעיר בפרוז'קטורים זרקורים, או לפחות ארוכות, מדורות? מדוע ארוכה פסול לנר חנוכה? זה אני למדתי יסוד גדול מאוד, אני חושב שזה מה שהיה לנו. כמו שמתתיהו, עד שהוא עשה את הנס הגדול, לא היה אדם מפורסם. אמנם אנחנו רואים יחדם לכהן גדול, אבל גם אז זה לא היה כהן גדול בתפקיד קבוע, כיוון שאנחנו בהיסטוריה יודעים שהוא לא היה, אלא כנראה שימש לפעמים בתפקיד של כהן גדול, כשהכהן הגדול לא יכול היה לעשות את העבודה. כמו שהיה כתוב בגמרא ביומא, שהיו מתקינים לו עוד כמו סגן, מחליף עם האימונים עושה לעבודה. והנה הוא עשה את המהפכה הגדולה, וכך היה גם כן לפני כ-97 שנים, 95 שנה בערך, זה היה. שרה שנירר הייתה בנסיגה את היהודים מגליציה בגלל המלחמת העולם הראשונה שנעלה על אדמת גליציה, ואי אפשר היה להישאר. יהודים נדדו לפנים הארץ, וגם היא נדדה, והשגחה סובבה. אחרי קשיים מסוימים, שהיא תגיע לאזור, שם תרגוש בשבת חנוכה את הרב של בית הכנסת המקומי, שונה רחוקה מהמרכז היהודי, אבל בכל זאת הייתה שם קהילה קטנה של יהודים, ושם היא שמעה את הדרשה שהסבירה את המציאות העגומה שהיא הייתה עדה לה, וקראה לה הזאת נשים איתי יהודית החשמלית החדשה, והיא קיבלה על עצמה את התפקיד. היא עשתה את המהפכה הגדולה, לכאורה זה דבר מוזר מאוד, אדם בלי אמצעים, בלי יכולות. אדם רגיל מן השורה להחליט לעשות שינוי, ואכן היא זכתה לכך. זה מזכיר לנו גם כן את פרשת השבוע שלפני חנוכה, פרשת הישב,
שם קוראים על תמר שהולכת להקים מיהודה זרע מלאכים ונביאים. המעשה שלה, המעשה שבלתי הגיוני לחלוטין, שזה קרה בחברה שיהודה הסכים. אכן חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא גייס לזה את מלאך התאווה, ככה לא היה הדבר הזה בא לידי ביטוי. אנחנו רואים שאדם יכול לעשות דברים גדולים עם כוונתו לשם שמיים, ואז הקדוש ברוך הוא מסיים בידו. ככה שרה שנייה עשתה את המהפכה הגדולה של חינוך הבנות, שזה שינה את כלל ישראל מן הקצה לקצה. עד אז, כמו שהיא כתובת ביומנה, לעגו לה שהיא מברכת. כשהייתה ברכה מברכת על פי או משהו כזה, הם כבר צוחקים עליה וכל מיני חסידה נפלת כדי כך הידרדר המצב של מדינת ישראל באותה תקופה. הנה היא, המהפכה הגדולה נעשתה על ידה. כאין זה, התאריכים לא היו חנוכה. בכל זאת, זה היה נס דומה מאוד לחנוכה. במלחמת העולם השנייה, שאירופה, שהייתה מרכז התורה בעיקר פולניה, רוסיה, שם היו הישיבות, נהרסו כל הישיבות, בני התורה נרצחו, והנה הקדוש ברוך הוא סובב שהיה נס מיוחד. ההסכם רובינטרופ מולוטוב שאפשר את המלחמה, כל הזמן הגרמנים חששו מרוסיה שהייתה בצדה המזרחית, עד שלא פיתו את הרוסים, קיבלו את הפיתוי הזה, הבטיחו להם לחלק את פולניה לחצי, הגרמנים הובשו את פולניה והם קיבלו את החצי השני אז סמוך להם במתנה. הפיתוי הזה עבד בשעה שזה היה נגד כל היגיון, כי הם רצו אחד להרוג את השמי הקומוניסטים ורצו להרוג את הפשיסטים והפשיסטים ואת הקומוניסטים. בכל זאת, כשהגיעה שעת המבחן שעם ישראל יצא לעבור את שעת הייסורים הנוראה הזאת, הם השלימו ביניהם, אבל ביחד עם זה הם השאירו בהסכם יסודי את העיר וילנה שיחזיר אותה לליטא. קודם, 20 שנה לפני כן, נחטפה על ידי קצין פולני, ואז זה גרם כל מיני דברים מעניינים מאוד. מי שרוצה להיכנס לכל הפרטים, ישנם כמה ספרים שדיברו על זה. אחד מהם זה מופת הדור, מסע הצלה, ואחד מהם זה מבצע הצלת התורה. אני לא אכנס כאן בכל הפרטים, אני רוצה רק לומר, רב חיים שמואלביץ זכה לעמוד בראש הישיבה פניר, שיצא מגיעי הריגה בדרכים מופלאים ביותר, שיש שם קונסולים שלא היו צריכים להיות, אחד הולנדיה, שני יפני, הם אפשרו להם לקבל ויזה בלתי הגיונית, ויזה מעבר לאיי קורסאו. שהיו תחת הולנדיה, בכנס השקט היו כמה איים שהיו תחת ממשלת הולנד. וזה היה משהו מוזר מאוד שהרוסים הסכימו, וגם כן. ראינו שם את הדברים האלה של ההשגחה הפרטית, כמו שהרמב"ם מסביר, עולי המשתגעים היה עולם חרב. אומר הרמב"ם, מה פירוש של עולי המשתגעים היה הרמב"ם? תראה, בן אדם יוצא לעבוד, עומד קשה כדי לרכוש. חוש. בסוף, הולך ממדינה למדינה, עובר ימים, סכנות, עד שהוא רוכש איזשהו חוש. בסוף, כשהוא רוצה, משתמש ברכוש הזה, הוא בונה בית לעצמו, עד שהוא גומר לבנות את הבית, כבר גמר את חייו. יוצא שלכאורה הוא חי להריק כל חייו, היו מבחינה מסוימת דברים מיותרים, אין להם משמעות בכלל. לא כך היה. אומר הרמב״ם שהעניין הזה הוא חשוב מאוד. מדוע? כי קורה שהמשמיים סובבו את זה ככה שהרבה שנים קודם זה ייבנה, ושאם יבוא שם אדם צדיק ויש סערת רעמים מסוכנת וצריך מחסה, ייכנס לאותו מקום ושם יהיה המחסה שלו. אז יוצא שאותו האדם שעבד וריק לכאורה, לא ככה. יש לזה משמעות שזה נשאר לעולם. ונשאר ככה גם בשנחאי. היה אדם שהיה נשוי לגויה. לפני מותו חלם חלום, ואז הוא שאל את הרב איזה תקנה יש לו, גם הרב נתן לו פתרון מאוד מוזר מאוד. אמר שיבנה בית הכנסת גדול,
בנה את זה במקום שאין איזה שאין יהודים כמעט. בשנחאי, היו מעט מאוד יהודים שקודם הגיעו לשם. גם זה היה חלק מהתחתית של הקדוש ברוך הוא. הם היו עשירים, והם עזרו אחר כך לפרנס את הישיבה עם כל מיני עסקות שעשו. עשו איתם עסקות, אין את הכסף, תמורה, מה שנתנו לישיבה, נתנו להם כסף בארצות החופש. אני רוצה להקריא לכם את הרמב״ם בהקדמתו לפירוש המשניות. הנושא הזה להבין, כשהקדוש ברוך הוא דאג, כיוון שרב חיים שמואלביץ נפטר היום בחנוכה, היה באותה שנה, זה היה יום האחרון של חנוכה, זה כאילו בא להזכיר לנו את נס ההצלה של התורה של הדור שלנו. ואנחנו נתחיל קודם עם הרמב״ם על בית הכנסת שהכין את בשנחאי, בית הכנסת שהיה 250 מקומות בדיוק עם מספר אותם בידי ישיבת מיר שהגיעו לשנחאי. והם השתכנו באותו בית, שלא רק היה בית המדרש, שלה גם שם חדרי מטבחים וכל מיני חדרי שיעורים, שזה היה ממש בולט לעין, מה שהרמב״ם אומר, אני אקרא את הרמב״ם. שאילו יהיו כל בני אדם מבקשים חוכמה ופילוסופיה, נשחט תיקון העולם, ועמד מין בעלי חיים מן העולם בימים מועטים, מפני שאדם חסר מאוד ויצטרך לדברים רבים. היה נצטרך ללמוד אחר אישה וקצירה, לדוש, ביטחון ולאפות, וכן יצר במלאכת התביעה והריגה, כדי שיהיה לו לבושים. וגם במלאכת הבניין, וצריך לתקן כלים לכל אלה המלאכות. ואין בחיי מתושלח מה שהספיק ללמוד אלה המלאכות שאדם יצר במלאכתו. ומתי יהיה אדם מוצא פנאי ללמוד לקנות חוכמה? על כן ימצאו שאר בני אדם לתקן את המעשים הצריכים אליהם במדינה, כדי שימצא החכם צורכו ומזומן ותיישב בארץ ותהיה חכמו מצויה. ומה טוב אמר האומר, לולא המשוגעים, היה עולם חרב. שאין בעולם שיגעון דומה לשיגעון האדם, שהוא חלוש הנפש, דל הרכבה, הוא נוסע מתחילת הגליל השני משיבת גלות היישוב הסוף השישי, הוא עובר ימים בזמן החורף, שאז השערות בים חזקות מאוד, עולה בארץ תלאות בזמן החורף והקיץ, מסתכן בנפשו לחיות השדה ולמסים כדי שיביא הדינרים. וכשיקבץ כלום מן הזהובים שמחר בהם כוח נפשו השלם, יהיה לו מהם חלק, מה עושה? יתחלק לך, יתחיל לחלק אותם על אומנים, לבנות לו יסוד על תבור הארץ בסיד, אבנית, כדי להקים לה להבקיר שימות שנים רבות. הוא יודע שלא נשאר לו משנות חייו כדי מה שיוכל בהם לבלות מי ינסו מן הגומן. היה שטות ושגרון כזה, אבל אין סיבה ליישוב העולם. עובד ומכין התור לאיש אשר חפץ המורדת איתו, ואף על פי שהוא נח ברוב אמונו ורכושו, יצווה לעבודיו לבנות המון קרית יופי, וניטוע כרם חשוב כמו שיעשו המלאכים וכל הדומה להם, ואפשר, שיהיה הארמון הזה מזומן לאיש חסיד יבוא באחרית הימים ויעשה יום אחד בצל קיר מן הקירות ההם, ואין לו סיבות לנצל מוות, כמו שנאמר, רשאי אחי, יצא לקלבש. או ייקחו מן הכרם או כס יין יום אחד לעשות מנו צריה נקרא טריאקה ומלט בו מן המוות. כל פנים, אנחנו רואים פה את הקיומו של העניין כמלט בו מן המוות ישתמים ושלם אשר נשכו היפה כן מנהג הקדרת בחור חוכמתו אשר הביט בה הטבע יצאות מרחוק אמונת אוהב. וזה מה שמירו חכמים עליהם השלום במסרת ברכות, כי בן זומה היה עומד על הר הבית, היה רואה את ישראל שרים לחוק בבית המקדש, והיה בה ברוך שברא כל אלה שרתני, כי היה עליו השלום יחיד בדורו. זאת אומרת, כל מה שקורה בעולם, זה בסופו של דבר משרת את עם ישראל, ובעיקר משרת את לומדי התורה. לכן היה נס גדול מאוד, ורב חיים שמואלביץ, זכה להיות ראש הישיבה בגלות הזאת. הוא נסע עד שנחאי ולא עזב את הישיבה עד שאחרון התלמידים גם כן יצא לחופש לאמריקה או יצא לארץ ישראל. וכאן אני רוצה להדגיש את זה, את שני דברים אני רוצה להדגיש. גם רב חיים וגם המשגיח, רב חסק לוינשטיין, שליוו את הישיבה בכל דרכה הקשה הזאת, היה להם סרטיפיקטים לעזוב את המקום. יכלו לנסוע לחופש, הם לא רצו להשאיר את הישיבה לבד. זה היה מסירות נפש, להישאר עם כל הסיכונים של הדבר. אחר כך להיכנס את כל הסכנות. כמו סרטיפיקטים למה? לצאת לאמריקה. או מזאת אמריקה. יכלו לצאת לאמריקה, הם לא רצו לצאת. זה דבר ראשון. דבר שני,
אבל שהגדלות של הישיבה הזאת, של הטובה, התמדה גדולה, אווירת שמיים מיוחדת, זה מזכיר לנו שנס פח השמן הטהור. ישיבת מאיר הצטיינה באופן מאוד מאוד מיוחד בגדלותה בתור אווירת שמיים. במיוחד שרבי זה יהודה פינקל היה סמל של אהבת התורה, וזה יהודה פינקל, אני לא מכיר עוד על השיפה, שני דברים היה, הוא נתן את הכבוד למשגיח, היו עוברים על פניו בחגים, היו עוברים כולם על פניו, והראו אותם איך שהולכים על המשגיח לכבד אותו בחג, ולא אכפת לו. כבוד התורה, הוא היה ראש הישיבה, את הכבוד לקח המשגיח, אז לא לקח, נתנו למשגיח, וזה לא הפריע לו, זה פלא פלאים. זה דבר אחד. דבר שני, הוא היה תומך בישיבות אחרות. זה מזכיר לנו את הסיפור של החפץ חיים. פעם מישהו סיפר לחפץ חיים על ראש ישיבה שנכנס בשתיים בלילה לישיבה ומצא קבוצה גדולה של מסמידים. עיניו זלגו דמעות בעור שמחה, סיפרו את זה לחפץ חיים. הוא אומר, אני לא מתפעל מזה, אני הייתי מתפעל אם הוא נכנס לישיבה של מישהו אחר ועיניו זלגו דמעות שמחה, הייתי אז מתפעל מזה. וזה יהודה פינקל היה תומך חזק מאוד בישיבות אחרות. אם זה שלח לתלמידים בישיבה שלו, שיכלו לבנות ישיבות חדשות, אם בכסף, הוא נתן כסף שהוא אסף לישיבה שלו, הוא חילק את זה. מספרים לו בקשר עכשיו, הראש הישיבה האחרון שנפטר, נוסף צפי פינקל, שיר המון חובות אחריו. הוא אומר, למה? הוא היה תומך, למה? על הרבה דרך של ראש הישיבה. גם מה יותר מבוקן לנו מסודות אחרים. זה מיר. אכן מיר זכתה, זאת אומרת, אני מנסה לחפש מה הזכויות שמיר זכתה בשלמותה, ישיבת אחרות גם כן באו, אבל לא, זה לא בלט הנס כל כך גדול. אני מרגיש שזה יקרה בדברים. א', המסירות נפש של ראשי הישיבות, ב', הקדושה של זה, שזה להקים תורה בישראל, ולא ישיבה בשבילי דווקא, אלא בשביל הקדוש ברוך הוא. אבל בזה יהודה פינקל היה דואג להקים תורה בישראל. אם נשלח תלמידים במקומות אחרים, ותלמידים טובים, בדרך כלל ראש ישיבה שיש לו תלמידים טובים, הוא יהיה שמח שישארו אצלו, ולא לשלוח אותם אחרים לבנות אותם. התלמידים הראשונים של הרב גוז בירושלים, איפה היו להם? הרב יהודה פינקל שלח לו אותם. וככה, וגם תמך בכל מיני מקומות, כל מיני חכמים פרטיים ומוסדות. אני יודע שהוא תמך בכל מיני מוסדות שהתחילו להקים אותם, שהיה צריך תמיכה, הוא מכסף, הישיבה נתן להם כסף. הוא הרגיש שהקים תורה זה לא שייך דווקא לישיבת מיר. כדאי שנשים לב גם על המילה מיר. המילה מיר ברוסית זה עולם, וגם שלום, אבל בפולנית זה רק עולם. המילה מיר בפולנית זה עולם. אכן זה היה עולם של ה... כמו שכתוב, מיום שחרב בית המקדש, אין לקדוש ברוך הוא לעמוד את דל אדמות של ההלכה. זה היה דל אדמות של עם ישראל בשלמות מיוחדת. אני קורא כאן את התיאור של ישיבת מיר בפולניה, לפני השואה, איזה התעלות, איזה קדושה, התפילות, המוסר, הלימוד, ההתמדה, הוא מתאר כאן אחד מהתלמידים ברבי חונן ארצמן, שהיה שם תלמיד ניצול עם הישיבה. הוא מתאר כאן בספר, מופת הדור, נס ההצלה. הוא מתאר את ישיבת מיר, זה ממש נפלא ביותר. איזה רוממות וקדושה הייתה שם. וגם בהמשך, ברכבת, שנסעו ברכבת הטרנס-סיביר, שגם זה היה נס מיוחד, שהקדוש ברוך הוא הכריז בראשם של השלטונות הרוסים לעשות מסילת ברזל. על המסילה הזאת עשו ישיבת מיר עד הצד השני של רוסיה משם ליפן. היה צריך את המסילת ברזל הזאת בשבילהם. יש כאן בלי סוף ניסים, אנחנו קשה לנו לפרט את כל הדברים הללו. אני רוצה רק להסביר לעצמי, אני מתפעל שפטירתו של הרב חיים שפולק זה היה בדיוק מיום בחנוכה, כאילו להזכיר לנו שהנס של חנוכה של דורנו, שאותה קבוצה של חכמי ישראל, ראשי הישיבות, של אינסטיטוט וילנה, אחרי שהעולם נהרס, הם העירו מחדש את התורה בישראל. באמריקה ובארץ, בתלמידי ישיבת מיר שהגיעו לאמריקה, חלק גדול נשאר באמריקה, הפכו להיות הרבנים של אמריקה, המחנכים של אמריקה, ראשי ישיבות של אמריקה, חלק גדול. הרב קוטלר גם כן הצליח להגיע לאמריקה, אבל לא דרך שנגחאי, גם כן דרך
דרך נמנה. עם אותו נס שהשאיר הקימה מחוץ להסכם שלי בתוכל אותו, גם כן היה. היה כאן, עוד אני רוצה להזכיר לכם, שדרך התורה, הגאון מבינה אומר, שדרך התורה אדם יכול לראות כיוון של הקדוש ברוך הוא, יש גורל הגרא, שמעתם מה זה גורל הגרא. אתם מכירים את זה, מה זה גורל הגרא? שעת מצוקה שאדם לא יודע מה לעשות, הוא שואל דרך פתיחת ספרי התנ״ך בצורה מסוימת, זה מגלה לו מה שהרצה הקדוש ברוך הוא רוצה שיעשה. מה זה נקרא, הגרא ככה עשה? הגרא לימד אותנו את היסוד הזה. לפתוח תנ״ך? בצורה מסוימת. מה זה צורה מסוימת? היה שלוש גאונות כאלה, היסטוריים. אחד היה להישאר במקום או לברוח דרך רוסיה, שזה היה נראה תוכנית משוגעת. כי כל היה להם פספורט מסודר, על דף חתמו שמי שנוסע לקרוסל לא צריך ויזה. והיפני נתן על זה אשרה טרנזיט, והרוסים נקלדו את זה. למרות שהם סדרו את המפתיחו לישיבה להרוס אותה, נשלח אותם לסיביר, אבל משמיים סבירו שהם אפשרו לבני התורה כולם לצאת ליפן. היה להם שם כמה וכמה ניסים. האונייה שהעבירה אותה מרוסיה ליפן התאבה בסוף. הייתה אונייה ישנה, סכנה גדולה לנסוע איתה, והם עברו בשלום. בדרך חזרה הייתה אותה או מה? האונייה הזאת... בדרך חזרה ל... לא, האונייה הזאת עברה אחרי שהעבירו את כל הפליטים, היא נסעה שם ריקה. עם אנשים בודדים, והיא נשברה לחצי, שם זה ים סוער מאוד, הים בין יפן לרוסיה, ים סוער ביותר. שם היא נשברה לחצי. זאת אומרת, הם אמרו, יש נס מיוחד, האונייה הישנה ומרופטת, הצליחה להעביר מעבר לקיבולת שלה, כי אנשים שעלו על האונייה היו הרבה יותר ממה שהאונייה הזאת יכולה לשאת איתה, ולא קרה לה כלום. מתי היא נשברה? אחרי שהיא כבר העבירה את כל הפליטים. היו הרבה ניסים בלי סוף. נס אחרי נס, אפילו הבניין שהם היו בזה בשנגחאי, עזבו אותו ואז זה קרס. אחרי זמן שכבר הישיבה לא הייתה שם, אז ממש ראו אותו, זה קרס לגמרי. שהפציצו את ה... אולי זה מהפצצות או שזה היה זה... שהפציצו שזה... כיתיים, אומרים שהמקום שלכם הייתה הכי בטוח בכל העיר, פצצות לא נופלות לזה, לשבעה, משהו כזה. זה כבר לא יודע במדויק, שככה אמרו לי שם, זה נכון שהישיבה נצלה וניסי ניסים כל הזמן, אבל אני רוצה כאן את ה... להזכיר כאן את העניין שקורה לגרע גם כן. חשוב לי שנבין שהקדוש ברוך הוא מדריך את דרך התורה, שלושה גורלות היו. גורל אחד, נשאר לצאת, הפסוק יצא ועשה אתכם על כנפי נשרים והביא אתכם אליי. עשה אתכם על כנפי נשרים והביאו ניסתי ורוח. האימון הצליח, הקדוש ברוך הוא סיבב, קרב לב מלאכים וסבב ביד השם, סיבב שהשלטונות הרוסים הסכימו להביא אותם כתיירים בצד השני של יפן, ליפן. זה היה נס ראשון. בפסוק הראשון. אחר כך, כשהפציצו את שנגחאי, האמריקאים הפציצו את שנגחאי, רצו לכבוש את שנגחאי, היה הפצצות גדולות מאוד. רצו לעבור לטנסין, עיר אחרת שחשבו ששם יהיה שקט. הפחץ כבר נתן, היה לו גילים שמיימים בחלומות, רק בשבילו היה מגיע לעבור, אין מה לעשות. עשו גם גורל הגרא, וגורל הגרא היה, וגנותי על העיר, להצילה. עבור דוד אבי, עוד הישיבה, בזכות הישיבה. אז הם נשארו. הדבר השלישי היה שארבעה קוטר התלבט אם לעלות לארץ ונסוע לאמריקה. נסע גורל הגרע ויצא לו, ויאמר השם אל אהרון, לך לקראת משה. הוא הבין שמשה פיינשטיין זה הכלב באמריקה. והיו כנראה ידידים מכבר ימים. אז הוא הבין שזה הצו האלוקי ללכת לארצות הברית, והוא הקים את התורה בארצות הברית. זאת אומרת, גרע זה בן אדם כזה גדול יכול לעשות. כל אחד פשוט זה לא, זה... צריך להיות ירי שמיים. רבר ילדין עשה פעם, לקבוע
היה קבר אחים של 35 חיילים שנהרגו בדרך לכפרי ציון. קברו אותם במקום אחד, והיה צריך אחר כך לשאת לכל אחד קבר. עשה גורל רגל לכל אחד ואחד, איפה לקרוא את זה, מי הוא, לסיים לתת לו שם. הביאו את העצמות שלהם, בארגזים, והיה צריך לקבוע לכל אחד את השם שלו. עושה גורל הגרל. וחשוב לי שנזכור את גורל הגרל, זאת אומרת, דרך התורה שהקדוש ברוך הוא לא רק מציל את עולם התורה, אלא דרך התורה גם נותן לנו דרך להבין את מה שהוא רוצה. היום צוחקים עליך חבדניקים, שחבדניקים עושים את ה... פותחים את הספר של... זה אסור לעשות, זה אסור לעשות. חפשים שובה, זה משהו אחר, זה לא עושים. זה לעשות מהרבה עניין מיוחד. כמה שאדם גדול, זה לא משנה, צריכים לדעת שעם ישראל היה עם הרבה גדולי עולם, אסור לומר על גדול אחד יותר מאחרים. אנחנו צריכים לכבד את כולם, זה ממש לעשות ממנו, כאילו חלילה, זה גובל עם אלילות. אני רוצה לזה, אז אני לא רוצה כאן לזה, אני רוצה רק להסביר כאן שפטירתו של רב חיים בחנוכה מזכירה לנו מחדש את כל הנס חנוכה שאני קורא לזה נס חנוכה שלו. היו שני ניסי חנוכה רוחניים. האמת היא שכל הניסים של חנוכה היו רוחניים, גם כמו שבנות העולם נתנו לנו פשוט לחזור לארץ לפני חנוכה. זה גם כן דבר גדול מאוד, מדובר בגלל שזה שבר את השקר הנוצרי. הקדוש ברוך הוא סובב שדווקא הנוצרים ניתנו לנו את הרשות לחזור לארץ. אבל עוד דבר יש, אני חושב שאולי אפילו לראות גם היום. איווט ליברמן התפטר, הגיש אליו כתב אישום, מגישים נגדו כתב אישום, אז הוא התפטר מהממשלה. הוא הפסיק להיות שר החוץ, התפטר מהתפקיד הזה. למה? מדוע בחנוכה עוד פעם הצלה? הבחירות האלה דיברו להוציא את החרדים מהממשלה, שבממשלה הבאה לא יהיו חרדים, ויוכלו לעשות מה שהם רוצים בעניין לדעת. עכשיו... מה? להוציא חרדים מהממשלה. בממשלה הבאה לא לתת לחרדים להיכנס. ממילא יוכלו לעשות מה שהם רוצים בעניין לדעת. הקדוש ברוך הוא כעת מעסיק אותם בפוליטיקה, שישברו את הראש בעניינים פוליטיים ויעזבו את החרדים. תמיד זה ככה, איך אמרה גולדה מאיר? גולדה מאיר אמרה, היא מצטערת שהיא הייתה עסוקה כל כך הרבה עם הערבים, שלא היה לה זמן להתעסק עם החרדים. מה כתוב על כל הקירות? נגד צבא חרדי, מה זה? זה פוליטיקה, תעזוב אותי, אני לא מתעסק עם זה. אני מאוד עצוב על זה. זה דבר שלא צריך להיות. זו מלחמה פנימית בתוך עם ישראל. זה מזכיר לי את מלחמת החשמונאים שבסוף סרחו. אריסטובולוס לחם נגד אורקנוס. זה נגד נחל חרדי או משהו אחר? זה משהו נגד, נגד כל פתרון. נגד כל? נגד כל פתרון, נגד, נגד נחל חרדי, נגד הכל. נגד שחר כחול, נגד הכל. במקום לשבור את הראש, איך לעשות את זה בצורה מתוקנת, שאפשר יהיה לחיות עם זה. אז לדעת, טוב, אני לא רוצה לדבר, אני לא רוצה לעסק בזה. אני רוצה רק להסביר את הניסים של חנוכה. גם זה ברק, רצה לעשות את ההפכה החילונית כשהוא היה ראש ממשלה, אז מתי נפלה לנו ממשלה? סמוך לחנוכה. לכן יש מפרשים זידים, מיד עוסקי תורתך, הזידים זה החילונים שהיו נראות. והציונות החילונית, זה אפשר לקרוא לה גם כן זידים. כי המילה המתייבנים יוצא בדיוק הציונות. אלה שאני זוכר, זה לפני חנוכה, לפני 65 שנה, הכריזו למדינה, וכשהגיע ההיא הרביעה צריך להכריז למדינה, החילונים לא הסכימו בשום אופן להכניס שמו של הקדוש ברוך הוא במגילת העצמאות. סבלנו לשכוח את זה. בשום אופן לא רצו להכניס את שמו של הקדוש ברוך הוא במגילת העצמאות. גם רבי נכשל כשאמרו לו לא לצאת לקראת המטוסים ביום שישי כי זה יקום חילול שבת גדול, וגרם חילול שבת גדול. המפד"ל פרשו מהממשלה שלו, ואז הוא הכריז על בחירות, לא נפל, ואז בגין עלה לשלטון, בגין, הוא הפוך היה, הוא ביטל את נסיעתיו של אל על בשבת.
והם אני אקסקלין היום. כן, היה עושה הבדלה, כאילו יש הבדלה. היה סממנים של יהודי. אז הוא בדיוק, כדאי לשים לב, ומה זה היה סמוך בחנוכה? אתה יודע, אני אומר שכמובן, שפטירתו של מורי ורבי בעיר חנוכה מזכירה לי את כל העניין הזה, את הניסים של הקדוש ברוך הוא. שחנוכה זה מסמל את הכוח הרוחני של עם ישראל. יש דברים גשמים גם כן, מלחמת יום כיפור לפי דעתי הסתיימה בחנוכה. מה פירוש הסתיימה בחנוכה? המלחמה הסתיימה הרבה קודם, הסתיימה בסוף תשרי. אבל החלפת השבויים, השבויים הראשונים שוחררו, הוחלפו בחנוכה. זאת אומרת, זה ברגע שגם מחליפים שבויים, זה כמו שדבר שזה בסיום המלחמה לגמרי. לכן אני רואה בחנוכה כתאריך מאוד מאוד חשוב. אבל אני רציתי לדבר על זה, על מורי ורבי רב חיים. היום זה היוצא שלו. לא זכיתי לראות על הקבר שלו, הייתי עסוק בדברים אחרים. אבל לפחות כמה מילים נזכיר את החסד של הקדוש ברוך הוא. היה ראש הישיבה שש שנים בשנגחאי. נתן שיעורים כל הזמן. זה דבר אחד. בתוך האיומים הנוראים שהבלשת היפנית עקבה אחרי ולקחה אותו לחקירות, לתת שיעורים כל הזמן זה גם דבר גדול, אבל יותר מזה, לדאוג לבני הישיבות, להביא את הכסף בצורה מחתרתית. הוא סיכן את החיים שלו כל הזמן. אם היו תופסים אותו, מיד היו משלם לחייו. הוא דאג להביא כסף לישיבה. כל מיני אמצעים מתוחכמים להעלים את זה מהבלשת היפנית. הקדוש ברוך הוא עזר לו, ואנחנו רואים על זה זכות התורה. אין ספק, מה שחז"ל אומרים, כל המקבל עליו עול תורה, מעבירים עליו עול מלכות ועול דרך ארץ. זה מה שהיה שם בשנגחאי. אסור לנו לשכוח את הסיפור הזה. אני חייב להעריך את זה יותר, אבל בזמן שנשאר לנו עכשיו, אני לא יכול להיכנס לכל הפרטים, אלא בכל זאת מעט פרטים. בספר שלי על רב חיים, אני גם כתבתי קצת על זה, מעט, על העניין הזה של אני רוצה לכם רגע, לכם קצת כמה זה. אני אקריא לכם כמה קטעים. אני למדתי במיר גם כן, בתור עורך. למדתי בבית, יצא רב חיים. פה, בארץ. כמובן. אני רוצה להראות לכם ככה. ראשית כל, המדרש, כדאי שנזכור את המדרש. יש מדרש נפלא, המדרש מדבר על כוח הישיבות, שהקדוש ברוך הוא דואג שהישיבות יתקיים. יש מדרש תנחו בפרשת נוח. אומר על שתי הישיבות שהיו בבבל, בסורה ופומפדיטה, אומר ככה, אותם שתי ישיבות לא ראו שבי ולא שלל, לא שלל בהם לא יוון ולא ידון. את המדרש הזה מצטטים בהקשר לנס של ישיבת מיר. כמו ששם כתוב, אותם שתי ישיבות לא ראו שבי ולא שלל בהם לא יוון ולא ידון. הרב וולבו הוסיף עוד דבר, מה שחשוב. אני אקריא לכם פה כמה קטעים בדברים האלה. רב לזריון פינקל כותב בספר שלו, יש ספר חידושי תורה שלו, בשם דברי אליעזר. שם בהקדמה הוא מודה לקדוש בכל הניסים, הוא כותב, הודיה מיוחדת ברוך הטוב אמיתי והניסי השם מתברך בזמן המלחמה האחרונה שהצילנו יחד מהישיבה הקדושה בשנת תשע"א. ומגיע הריגה בניטה, רוסיה, נמלטנו במקומות נפתחים. הצלתנו זאת הייתה רצופה שרשרת של ניסים גלויים ונסתרים בעין חקר. ובחוש ראינו את השגחתו שנותן לתורה, שהבטיחנו שלא תשכח מפי נדרו. וכמעט כל אשר לא עזר את הישיבה הקדושה ביתות נדודיה ניצול עמה, וגם בגלות הישיבה לארצות רחוקות, במצבים הקשים ביותר, המשיכו והגבירו תלמוד תורה, תלמוד תורתם ביתר שאת. זכו שמשם יתד פינה לארצה תורה לעמוד קריאת תורה ועירה בארץ ובחוץ לארץ, נתקיים בהם היה מחניה נשאר לפליטה. הרב וולבו גם כותב על זה ככה. הנס הפנימי, שהוא אולי הגדול ביותר מכל הניסים, כמעט לא ניתן לקטן. הפריחה העצומה בשנים אלו, זהו ניסו של כל אחד ואחד מהישיבה, איך כל אחד חי את חייו הקשים. משפחה שלה נהרגה באירופה, נשאר יתום וביטלו. ושם השקיעו את כל הכוח שלהם בסוגיות הגמרא, בעבודת התפילה, במוסר יומיום ובמאמץ. בתקופה היא נהלת הישיבה הצדיק יסוד עולם, רב חסקה דוינשטיין, והגאון ספר תורה חי,
חיים שעולה בגצב, סביב להם גדולי הישיבה, הגיעו לאוזנינו סיפורים על מסירות נפשם עבור כל הישיבה וכל תלמיד פרטי הזקוק לה. עד כדי, הוא כותב את עצמו, רב חיים כותב ככה, על, על הנס הגדול שלהם, שיכלו ללמוד תורה, עם כל הצרות שיכלו ללמוד תורה, הוא כותב ככה, היכל התורה, ישיבת מיר, ואני אומר, כדאי לשים לב למילה מיר, אני מ... לא יודע רוסית, אבל ביררתי את המילה מיר, מה זה? מיר זה עולם. זה באמת זה היה... כן. עולם, זה לא רק שלום, זה גם עולם. בפולנית, ביררתי פולנית, פולנית זה רק, רק עולם. בפולנית? רק עולם. לא, לא שני המובנים. ברוסית זה שני המובנים, בפולנית זה רק עולם. וחזר אומרים שאין לקדש בחוב עולמו, ואחרי החובה ראית לדמות של הלכה. לכן ישיבת מיר, אז הוא כותב ככה, היכל לתורה ישיבת מיר מתנוסס גם פה בכל הדרום, יפעת קשור. ושלוש מאות בני תורה היו ביחד עם הנהלה והאברכים והלומדים אצלנו, הוגים בתורת השם יומם ולילה. ואם הקמים על בית ישראל סגרו והרסו בתי כנסיות ובתי מדרשות והשביתו חס ושלום את כל התורה במקומות שונים, הנה כל התורה בכל זור בקודש, וכי יבוא עולה מכאן. והיכל התורה הגדול והעתיק יבוא בעזרת השם לחוף הצלה אמיתית ויפרוס משם את תורה על בית ישראל. זה מה שאומרים ומדגשים את זה. הרב קלמנוביץ גם כן כותב בפרדס, התלמידים מסיימים לילות כימים, לומדים שקידה עצומה, הרם, רב חיים שמואלוביץ, מגיד השיעורים, המשגר שיחות מוסר, תלמידים כסדרם. סיפרו לי הרבנים שבאו מיפן, התפללו בישיבה והתפלאו, כי התלהבות התפילה היה ממש כמו ביום כיפור, יום רגיל היה התפילת כמו יום כיפור. הם ידעו להעריך את הנס ההצלה שלהם, זה הביא אותם על התעלות גדולה מאוד בתורה בירת שמיים, בתפילות, במוסר. כמו שמספר על הסדר מוסר שהיה שם, על התפילות שהיו שם, זה מראה לנו מה זה, מזכיר לנו קצת את העניין של החשמונאים, את הנס של חנוכה. לכן אני חשבתי שזו הזדמנות שחשובה לקשר את שני הדברים גם יחד. את יום מותו של מורי ורבי רב חיים, להזכיר קצת מסביעותיו הגדולות שלמעשה העולם מואר דרך ישיבת מיר, והוא היה בפועל הראש הישיבה, הוא היה רב, זאת אומרת, הוא היה חתן של הראש הישיבה, ראש הישיבה עזר ארץ ישראל כדי לנסות להשיג קצת טיפליקטים לישיבה, להציל את הישיבה, הוא לא הצליח, הישיבה גלתה לשנחאי, ואז בפועל היה ראש הישיבה, היה פעם שלא יצא של הישיבה בפועל. הוא היה עבר את העניינים האלה, הוא גם ביקש מהקדוש ברוך הוא, היה לו שם מצבים קשים מאוד, אמר אם הוא ינצל מהמצבים הקשים, כי הביאו אותו לחקירות בבולשת היפנית, ששם לא יצאו חי, אמר אם אני יצא חי, אני מבקש ממך הקדוש ברוך הוא, בזכות פחד מוות שאני עברתי אותו, שזה משהו נורא, תן לי שלושה דברים. שבנותיי ינסו לתלמידי חכמים, שבניי לתלמידי חכמים, ושאני לא אצטרך לעסוק בעניינים הארציים של הישיבה, אחרי הגאולה שמיצאו משם, שהוא יהיה פטור מלעסוק בענייני הישיבה בכסף. ושם בשנחאי היה גם ראש הישיבה וגם מנהל הכספי של כל הישיבה. גם אומר שיעורים, זהו ביקש וזכה, כי בתפילות התקבלה, כל שלושת הדברים התקבלו. זכה שבנותיו ניסו לתלמידי חכמים, זכה שבניו תלמידי חכמים, וזכה שגיסו לקח על עצמו את עולה דאגה לפרנסה של הישיבה. אבל זהו היה ראש הישיבה בתקופה הקשה הזאת של נס, של פר השם שהאיר בסופו של דבר את העולה. לכן כדאי לזכור את זה. יום אחרון של חנוכה היום, שאנחנו צריכים, לפני שאנחנו נפרדים מהרגשות הקודש של מסירות נפש של החשמונאים, הנס שהובא להם, לזכור מה שהיה בדורנו, ולזכור שאחד שזכה להיות מהמובילים של הנס, אחד מהמובילים של הנס של התורה, זה את הישיבת מיר, אלה שהיא בראשה, וחס כולם משתנים, ורב חיים שמואלוביץ.